הייתי רוצה להתחיל בהסבר על התקשורת דווקא בהסתכלות על הארגונים לשינוי חברתי. לא ארגונים למתן שירותים, אלא באמת ארגונים לשינוי חברתי. תחשבו כמה ארגונים כאלה אתם מכירים. ביחס לגודל מדינת ישראל, זה לפחות על פניו נראה כהרבה מאוד ארגונים בסך הכל. לפעמים שואלים אפילו למה צריך כל כך הרבה ארגונים. ועדיין אם אתם חושבים על על הכוח של כל הארגונים האלה לעומת הכוח של התקשורת הממוסדת בעיצוב תודעה אזרחית, אז אנחנו יכולים להסכים שהכוח של הארגונים לשינוי חברתי, עם כל הכבוד להם, ויש הרבה כבוד והם חשובים, ואני לא, חלילה לא בא להפחית מחשיבותם ומזכות הקיום שלהם, אבל הכוח שלהם לעומת התקשורת הממוסדת הוא אפסי בעיצוב תודעה אזרחית. כשבעיצוב תודעה אזרחית אני מדבר על להקנות לאזרחים תחושה של דחיפות או שאננות לגבי המצב במדינה, תחושה של מה חשוב, מה רלוונטי לחיים שלנו, מה לא רלוונטי, מה לא מעניין, מה לא קשור אליי בכלל, באמת, זה מעניין, זה חשוב. לתוך מבקר המדינה, אני נתפס לנו כמשהו שלא רלוונטי לנו, לא לרובנו לפחות. כשבחברה מתוקנת, התקשורת מודעת לתפקיד שלה. מודעת לתפקיד שלה כמעין רשות נוספת של הדמוקרטיה, אפשר לקרוא לזה רשות מפקחת אולי. תפקיד שבעצם בא, כאמור, להדגיש לאזרחים על, גם את החשיבות שלהם כשחקנים פעילים, ובעצם התקשורת קובעת אם האזרחים יהיו רק אזרחים במובן הטכני, אולי בסדר, הם ילכו להצביע במקרה הטוב, או שהם אזרחים פעילים שבאופן שוטף דורשים דין וחשבון מהממשלה, מודעים לזכויותיהם, ובזכויותיהם אנחנו מדברים על, שוב על דברים טכניים, אלא על הזכות שלהם לנגישות שווה להזדמנויות ולמשאבים מצד הממשלה, כשאם הם אזרחים פעילים אז הם גם מקבלים מידע שוטף מתי הופרו הזכויות האלה ויכולים להגיב על זה בזמן אמת. זה לא דמוקרטיה ישירה, אבל הם כל הזמן מנטרים את הממשלה, כל הזמן בפיקוח על הממשלה. יש לי שאלה שקצת לא קשורה, אז אם אתה רוצה להמשיך על זה אחר כך. תשאל. אוקיי, מעניין אותי עם הטבלה הזאת, עם הדף הזה, עם מדינות אחרות, יש דבר דומה לדמות למדינות מערביות. כן, יש גם על ארצות הברית. ארצות הברית יותר חמורה. באירופה יש כזה ריכוז כזה של בעלי כוח. הוא כאילו קצת, אני לא יודע לגבי אירופה, זו שאלה מעניינת, האמת, מאוד מעניינת. בארצות הברית יש קצת יותר, אבל גם זו מדינה הרבה יותר גדולה, אז אולי ביחס לגודל האוכלוסייה זה יותר מרוכז. כן, אבל האמת זה מהזיכרון שלי, אז אולי אני גם טועה, אם אני... אבל אם יש לך את, איך קוראים? SNBC, MSN ו-NBC, MSNBC. לא רק, חברת General Electric. שהם שולטים במה שבתקשורת? שהם שולטים באיזה שלושת רבעי השוק התקשורתי בארצות הברית. טוב, מעניין להיכנס גם לזה. כשמה שקורה בתקופה האחרונה, ואני לא רוצה לעשות על אידיאליזציה לתקשורת, כי גם לפני זה היו לו את הבעיות שלה, אבל כרגע בתקופה האחרונה במיוחד שיש יומרה לתקשורת יותר חופשית, מה שקורה שהתקשורת החליפה את החובה שלה להיות רשת מפקחת, לייצג את האינטרסים של הציבור, אני מביא את זה במשפט אחד, אפשר לסכם את זה, להביא לידיעת הציבור את האינטרסים של הציבור. אז את החובה הזאת היא מחליפה בחובה לעשות כסף. ואפשר גם להגיד שזה משהו מאוד טבעי, קשה להאשים אותה באמת, כי זה גוף שמעולם לא התיימר להיות שלא למטרות רווח. ברגע שהתרבות הכללית התחלפה לתרבות עסקית, תרבות מסחרית, ניאו-ליברלית מופרטת, אז אין לה שום סיבה להחליף את עצמה לערכים שהם לא ערכים מסחריים, שזה בעצם לא ערכים, פשוט למאזן שלה בעצם. יש פה גם הרבה אלמנטים אידיאולוגיים, אנחנו יודעים, יש אג'נדות שונות, סנטונים, קשובים גם ליחסים של הרון ושלטון, ולא רק לכלכלים. אני טוען שאפילו להערכתי הטון הכלכלי הטהור הרבה פעמים שולט,
אולי ברמה הביטחונית יש כל מיני שינויי מיקרו. בסך הכל, כמו שאני אענה על זה גם בהמשך, אולי לעיתון יש קו, אבל הם באמת יחסית פלורליסטים, הם נותנים לכל מיני דעות מקום, ואין הרבה, אין הרבה, בוא נגיד, צנזורה מלמעלה, אבל אני אגע בזה תכף, אלא זה יותר איך שהשוק מייצר תרבות עבודה שהיא לא ביקורתית. ולכן, פחות או יותר, אולי לכל אחד יש את הדקויות שלו, אבל הם כולם באזור הזה של היעדר ביקורתיות כלפי הסדר החברתי. הסדר החברתי הוא נהפך לשקוף, כאילו הוא קיים מאות שנים, כאילו מצב טבעי, למרות שזה סדר חברתי הניאו-ליברלי, הוא בישראל קיים עשרות שנים, וישראל עברה תוך 20 שנה בערך מאחת המדינות השוויוניות בעולם המערבי למדינה הכי לא שוויונית לדעתי בעולם. שנייה, יכול להיות. אז... אז אתה לא רואה הבדלים בין הארץ לידיעות, נניח. יש הבדלים, אבל השותפות אולי היא יותר מרכזית. אני דווקא רוצה להדגיש את השותפות, שזה בגדול, וברמת הסיקור, לא ברמת תורי הדעה, זה היעדר ביקורת על הסדר החברתי הקיים, כאילו מצב טבעי. כאילו שהוא כמו השמש זורחת 100 שנה, למרות שזה מדובר בעשרות שנים, פחות מעשרות שנים. אני רק אחזור. איפה הייתי? אוקיי. אז אנחנו מדברים על תקשורת שמחליפה את עצמה לרווחים, ופה נכנס עניין יותר בעייתי, שעם ההתפתחות של אותה תרבות ניאו-ליברלית, בעצם הגורמים שמשפיעים על חיינו, מרכז הכובד שלהם עובר מהפוליטיקה, מהממשלה, אל הכלכלה, אל ההון, אל בעלי ההון, אל התאגידים. במידה רבה הם משפיעים על חיינו יותר מהממשלות. זה נכון לא רק בישראל, שם אנחנו רואים שגם יוזמות ממשלתיות הן הרבה פעמים בשילוב עם גורמים פרטיים ועסקיים. שלא לדבר על עוד כל מיני קשרי הון שלטון, כשעורך דין צמרת כמו יעקב ויינרוט אפילו מקצין את זה ואומר שאין קשרי הון שלטון, כי קשרי הון שלטון זה קשר זה בין שני גורמים נפרדים, אלא שההון הוא השלטון, הוא פשוט כבר מוטמע במערכת לחלוטין, ויש סירקולציה של בעלי תפקידים מפה לשם. אז אם אנחנו אומרים שההון הוא הריבון פה, אז עליו התקשורת יש לה עוד פחות סיבות לפקח. והסיבה הפשוטה, הנה יש לנו פה את מה שחילקנו לכם, מפת הבעלויות הצולבות, שאתה יכול גם להסתכל עליה בהמשך, והמצב האבסורדי שבו מספר משפחות מאוד מצומצם מחזיק שליטה כל כך גדולה על ההון ופועל אפילו בתמימות, נגיד, אתה יודע, אתם יודעים, הרבה פעמים בתמימות למען האינטרסים שלהם, כשהם גם מחזיקים בגוף שאמור לפקח על עצמם, אז אין פה הפרדת רשויות אמיתית. אם ההון הוא השלטון והתקשורת היא כמו עוד רשות מפקחת, איחדנו בעצם את התקשורת, את ההון ואת השלטון באותו מבנה שאתם רואים פה. כן. אתה מדבר על שאין ביקורת כשהתקשורת נמצאת בידיים של בעל ההון? אין תקשורת. אם עוד יש את התקשורת על הפוליטיקאים, אז על ההון, ויותר נכון על מדיניות הכלכלית, עוד פחות יש. אבל כי עדיין זה לא בידיים של, למשל, בעל הון אחד, זה מפוזר. אז הם, כאילו, לכאורה הם יכולים להביא ביקורת על אחד על השני, ויש כזה בלאנס. בדיוק זה הדבר הבא שלי. ונכון, כאילו הפסקה הבאה הייתה אמורה להיפתח בשאלה, אבל הנה עובדה שאנחנו רואים מדי פעם חושפים מחדל של מפעל כזה, חתולים שטטו בבשר של ההוא, עכברושים שטו מהמרק של זה. כל מיני חשיפות כאלה, נחמדות, צהובות, לכאורה נושכניות, לכאורה תקשורת חוקרת. וקודם כל צריך לשאול ולטעות עד כמה הדבר נפוץ ביחס למה שקורה באמת. אבל על זה באמת מאוד קשה לענות, להערכתי, ולו משיקולים שנורא קשה להפיק תקשורת חוקרת, התקשורת לא מרבה להתעסק בזה. אפילו נגיד שהם לא לויאלים אחד לשני. אבל מעבר לזה, לבעלי ההון כמה שהם מתחרים, יש להם גם אינטרסים משותפים. שוב, באופן טבעי,
כמו כל קבוצה שהם אינטרסים מאוד מובחנים. במיוחד כקבוצת מיעוט שצריכה להשליט שלטון שהוא לטובתה. עכשיו, מה זה אומר אינטרסים משותפים? זה לא אומר שאולי במודע הם פועלים כדי לקדם את האינטרסים האלה, אבל אין להם אינטרס גם כמובן לפגוע באינטרסים המשותפים שלהם. ומה פוגע באינטרסים המשותפים שלהם? מדיניות כלכלית אחרת. לכן אנחנו רואים הרבה חשיפות על מפעל כזה או אחר בכל מיני ערוצי תקשורת, אבל אנחנו ממעטים לראות, מעבר לביקורת הנקודתית, ביקורת על החלטות המקרו-כלכליות. ביקורת על החלטות של הממשלה שבעצם מעצבות מבנה הזדמנויות כזה שיוצר הזדמנויות שוות לכאורה. זה הזדמנויות שוות למישהו שהתחיל את המרוץ אי שם, לא ברור באיזושהי נקודה, ועכשיו יש פערים אסטרונומיים, ועכשיו ההזדמנויות כאילו עדיין שוות מתוקף איזושהי נקודת התחלה דמיונית של המרוץ, שגם היא לא הייתה באמת שווה, כי היו פה אליטות שהגיעו מאירופה, והיו ערבים שנשלו אותם, ומזרחיים שהיו עשו עליהם כל מיני פרקטיקות שנשלו, אבל מוכרים לך את העניין הזה של שוויון הזדמנויות, ובעצם התקשורת מקבלת את זה שוב כמצב טבעי, לא מבקרת החלטות שמקדמות מבנה הזדמנויות לא שוויוני, לא... בואו ניתן דוגמה היפותטית. יש פה גם עוד איזה שחקן וזה, שלא הזכרתי בזה הצבא, הצנזור הצבאי, וכמו שראינו בסרט פה, כל פעם שיש משהו אלטרנטיבי שנוגד את זה, הוא בכלל לא מעולה לי, רק... ללא ספק, אני... רק בתקשורת אלטרנטיבית. אני בכוונה הולך למקומות מיינסטרימיים, לא כי התפיסה שלי היא מיינסטרימית, כדי להראות שאפילו בשביל ישראל, ישראלי, שהוא ממעמד בינוני, התקשורת לא משקפת את האינטרסים שלו. לא רק בשביל האזרח הפלסטיני-ישראלי, או בשביל השמאלן הרדיקלי, או בשביל העני המרוד, גם בשביל ישראל-ישראלי. אני אתן דוגמה. אם אנחנו מדברים, דוגמה היפותטית, אם אנחנו מדברים על ההחלטות המפקח על הבנקים לגבי גובה העמלות שהבנק לוקח ממכם על פעילויות בבנק, ואם אנחנו מדברים על זה שהבנקים לא ממש מתייחסים להגבלות האלה ועוקפים אותן חדשות לבקרים, מה? בעצם מדובר בשעוריה בקנה מידה שהוא הרבה יותר גדול מכל הבחישות או לבחישות של אולמרט. מדובר בגניבה של מיליונים ואולי מיליארדים מאזרחי ישראל. ומה הכותרות שזה מקבל? כלום. אולי במקרה הטוב כותרות מאוד זניחות, זה לא בעמוד הראשון. זאת אומרת, לתקשורת יש בעיה להתמודד עם מה שלא קורה. היא יותר מדי במוד מחשבה של איפה האייטם, מה כן קורה. זאת אומרת, לשר האוצר אין החלטה רשמית לא לאכוף את הוראות מפקח על הבנקים. אבל זה כן החלטה. היא לא כתובה אולי בפרוטוקול, אבל זה כן החלטה, הוא לא שכח לאכוף את זה. זה לא שוואי, שכחתי. הוא החליט, בעצם בזה שהוא לא עשה הוא החליט. וכן, לא התרחש איזה משהו, יש פה מחדל, ובזה התקשורת פשוט כושלת לחלוטין. יש הרבה מה לבקר אותה על איך שהיא מסקרת את מה שהיא כן מסקרת, אבל עיקר הביקורת צריכה להתמקד במה עם האינטרסים של הציבור, שזה החובה של התקשורת מתוקנת להביא לידיעת הציבור, מה עם האינטרסים של הציבור שהתקשורת בכלל לא נוגעת בהם. אז אני רוצה קצת להיכנס לאיך זה קורה בגדול, כדי שנבין את זה שאין פה איזה קונספירציה גדולה. אני בתור איש תקשורת יודע על כמה מקרים בודדים של הפעלת לחץ מלמעלה, אבל לא באמת צריך כוחניות ישירה ובוטה, כי בוא נאמר ככה, יש כלים הרבה יותר פשוטים של חברות. בעצם אם את או אתה, עיתונאי צעיר, הגעתם למקום עבודה, אתם בטח רוצים להרשים את הבוס או את הבוסית שלכם, אתם רוצים ליישר קו לפי המוסכמות של מקום העבודה, למצוא חן בעיניו, לראות מה הציפיות שלו, לשער אותם. וגם הבוס או הבוסית שלכם רוצים לעשות את זה הלאה בשביל הבוס שלהם, וכן הלאה עד לבוס הגדול. וככה כל המערכת מיישרת קו לפי האינטרס הזה. כשתהליך נוסף שקורה הוא מעבר של העיתונות מעיתונות חוקרת שנשענת על מקורות. מקורות זאת אומרת אנשים שהם נמצאים באיזה תפקיד מפתח מוסדי, נגיד במשרד החינוך,
ויכולים להדליף או כי הם אנשים ישרים, או כי יש להם איזה אינטרס, לא משנה, מבחינת הציבור, הם עשו שירות לציבור, הם הדליפו על איזשהו מחדל או שחיתות או בעיה באותו מוסד. אז פעם התקשורת עבדה עם המקורות האלה, חזקה איתם קשרים, תהליך מאוד יקר ומסובך. כשהיום אנחנו רואים מעבר משמעותי מאוד, ויש על זה הרבה מחקרים, של התקשורת להישען על משרדי יחסי ציבור, שמוצאים הודעות לעיתונות והתקשורת קצת עורכת אותן ויש לה ידיעה. אנחנו יכולים למצוא את המשפט עם הנוסח הדומה בידיעות דומות במעריב, הארץ, ידיעות זה אולי בנהל להגיד, אבל כדאי יכול להיות להדגיש את זה, שהתקשורת בעצם ניזונה מחברות מסחריות שיש להן אינטרס לקדם את האינטרסים של אנשים מאוד מעטים, אלה שיש להם כסף לרכוש את השירותים של משרדי יחסי ציבור. ושוב פה היא מועלת בתפקידה לקדם את האינטרסים של כלל הציבור. כשהטענה שלנו היא שבעיות מבניות דורשות פתרון מבני. גם אם הגיע עכשיו אדם נהדר, באמת מוסרי מאוד, להיות עורך מעריב, למשל, אז גם אם לא יפטרו אותו, בסוף הוא יעזוב. זה לא משהו ש... it won't last, וגם יפטרו אותו, אבל נגיד שלא. ולכן, עצם המבנה של כלי תקשורת צריך להיות מבנה שלא למטרות רווח, מבנה שיש בו שקיפות, שיש בו אחריות לציבור, ששם נר לרגליו לשרת את האינטרסים של הציבור. ואת הדברים האלה בשלב הראשון, לפני שיכולו להיות גופים גדולים כאלה, אנחנו רואים בכלי תקשורת עצמאיים שמתחילים לבנות תשתית כזאת. אנחנו רואים... יכול להיות כן משרת את הציבור. בשאיפה הרחוקה אנחנו רואים כלי תקשורת בצורה המבנית, הצורה המבנית האופטימלית שלו, בצורה של קואופרטיב, שלהרבה אנשים יש כוח להשפיע עליו, והמכלול האינטרסים האלה יוצר איפשהו ייצוג מאוזן של קבוצה גדולה של אנשים. ברגע שיש מודל היררכי מאוד, אז אם אין אינטרס כלכלי, יש אינטרס אחר של פוליטיקה פנימית, שלא לדבר על הקשר למדינה, שזה בעיה בפני עצמה, הוא אמור לפקח על המדינה. נכון שהיום ההון שולט יותר, אבל הוא אמור לפקח על המדינה והוא של המדינה. זה יוצר בעיות, ולכן אנחנו רואים את התקשורת כמשהו שצריך להיות שייך לחברה האזרחית, וככלי שאולי הוא החשוב היום ביותר לשינוי חברתי. ואני תכף אגע בזה גם. אבל רק לפני זה, עוד שלב שאפשר לעשות במצב הביניים הזה, שעוד אין לנו כלי תקשורת גדול של האזרחים, מעבר לייצר כלי תקשורת עצמאיים או לתמוך בכלי התקשורת העצמאיים שכבר קיימים, זה להיות מודעים לקריאה ביקורתית של התקשורת. ואנחנו תכף ניגע בזה בפירוט, נעשה איזה הפעלה קטנה, נתונים. להיות מודעים ולהעביר לחברים שלכם ולעודד את המודעות הזאת, כי זה נקודת מפתח. סתם לפתוח את הראש על משהו שאולי אנשים לפעמים לא חושבים עליו. כל ההצפה הזאת של עיתונאי כלכלה בישראל. אני טוען שאין היום בישראל עיתון כלכלה אחד. מדוע? כי עיתון כלכלה שאפשר לעבור על העיתונים האלה, רוב הכתבות שלו, או חלק גדול מהדיווחים שלו, זה על ההצלחות או הכישלונות של בעל און X או בעל און Y. זה עיתון של ברנצ'ת בעלי ההון, ואולי קצת אנשים שמשקיעים בבורסה. כמה מכם אגב משקיעים בבורסה? כאילו, משקיע לא מבחינת של לקחת, אבל כל... אוקיי, פנסיה. פנסיה, כן. קרן השתנות וזה, בעצם משחק כאילו... וגם מידת הרלוונטיות להיכנס למין כתבת צבע על תשובה הצליח, תשובה הפסיד, אפשר היה לעשות את זה בדיווח קטן. במידה שיש כתבות צבע כאלה, זה פשוט הצצה פורנוגרפית לעולם של העשירים, בואו תראו. יש איזה ערך תרבותי למין ברנג'ט און ולבואו תראו איזה יפה פה בהון, בגינת ההון הגדולה שאתם לא באמת יכולים לשחק. נכון. איפה יש עיתון שמספר לאזרחים על הכלכלה הישראלית ועל האינטרסים שלהם בתוכה ועל איפה האינטרסים שלהם לא מתממשים? איפה יש משהו כזה שזה התפקיד המרכזי שלו? אני לא מכיר. אז זה קצת, שוב, להבין איך קוראים את התקשורת רם ברמת המקרו על כל המחדלים שלה.
כשרק כדי לסכם את הדברים, מה שהיינו רוצים שתצאו מפה, זה א', ההבנה ש... עם כל הכבוד לארגונים חברתיים, והתפקיד שלהם חשוב, ובהחלט טוב שהם פה, הכלי הכי חזק היום הוא כלי תודעתי, ולכן הכלי התקשורתי. אפשר גם לדבר על מערכת החינוך, אבל אנחנו רואים את הכלי התקשורתי בעידן של תקשורת המונים ככלי מרכזי.